שבת שלום, מוצא יום עצמאות שמח, בוגרינו, חיילינו. נקרא בפרשה, קדושים, לא תקלל חירש ולפני עיוור לא תיתן מכשול. אז לפני עיוור אנחנו מכירים את הלפני עיוור, זה גם די מובן בפשט, שאם יש עיוור, אתה מכשיל אותו, הוא ייפול ואפילו אין לו דרך להתגונן. וחז"ל כמובן הרחיבו את זה להרבה דברים שאסור לעשות לפני מישהו שהוא לא, הוא חסר הגנה, או שהוא לא יודע מדברים שלא להכשיל אותו. אבל הרשת של הפסוק, לא תקלל חרש, לכאורה קצת תמועה. מה האיסור בלקלל חרש? הרי ממנו הוא לא שומע, והוא גם לא ינזק מזה. לא כמו עיוור, שאם אתה נותן לו מכשול, הוא לא רואה עיוור. גם קלל חרש, החרש ממנו לא שומע, איפה הבעיה פה? אז שני תשובות לדבר. תשובה ראשונה, זה מצד האדם עצמו. גם אם הוא לא ניזוק, אתה לא תהיה אדם שמקלל. שזה... אבל נראה לי שבה יותר נכונה, כי זה גם בפסוק צריך להיות כמו לפני עיוור, ששם יש תוצאה, גם פה יש תוצאה. כשאדם מקלל חרש, אז הקללה הזאת עוברת. זה פועל, חוץ מזה שפועל על האדם עצמו, אלא בוא נקרא רגע זיהום חברתי. גם זה יכול בסופו של דבר להגיע לחרש בצורה כזאת, ועוד יותר הוא עשוי להיפגע מזה. וגם אם זה לא יגיע אליו בפועל, זה נמצא פה. אני רואה את זה לפעמים היום בסביבה האינטרנטית שקוראים איזה כתבה ואחר כך מיד יש טוקבקים וכל המסביב ממש מרגישים לפעמים כמו שזיהום אוויר, יש גם זיהום תרבותי, זיהום חברתי, שברגע שאדם נהיה מקלל, או כמו שהרחיבו לפני עיוור, גם אפשר להרחיב לא תקלל, כל מיני שפה שמשתמשים בה, עוקצנות, ציניות, יוצרת בסופו של דבר עדוות ומעגלים חברתיים קלוקלים. ולכן באה הפרשה הזאת, פרשת קדושים, שנותנת הרבה דגש על הרגישות החברתית והצדק החברתי, לצדק תשפוט עמיתך. באה ונחתמת הפרשה המסוימת הזאת, לא תיקום ולא תיטור בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. כלומר, לא רק בלא תעשה, אלא במצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. אקטיביזם, פעיל של אהבה חברתית. כולנו מכירים את רבי עקיבא שאמר שבחר את הפסוק הזה ככלל גדול בתורה. יש כאלה שמקשים. איך דווקא רבי עקיבא שאמר ואהבת לך כמוך זה כלל גדול בתורה, דווקא מתו 24,000 תלמידים שלו, עלו מעצמה של תורה, והם מתו שלא נהגו כבוד זה בזה, בעיצומם של ימים אלה של ספירת העומר. יש עד ל"ג בעומר כבוד ימים, 22 ימים שצריך לנהוג בהם כבוד זה בזה. אז התשובה, ייתכן מאוד לומר שרבי עקיבא אמר את זה כתוצאה. אחרי שהוא הקים עולה של תורה, אימפריה של תורה, ב-24 שנותיו ברצף, ופתאום ראה מה ש... את כל הקריסה של עולם התורה, שלא נהגו כבוד וזה, הוא הבין שזה כלל גדול בתורה. אבל החידוש של רבי עקיבא אולי, שזה לא כלל גדול, שבתורה כתוב שזה דבר חשוב, אלא זה חלק מתפיסה של תורה. שדווקא התורה וההבנה של תורה היא זו שבונה, היא זו שמלאה אהבה פעילה, היא זו שיכולה להחדיר את אותה אהבה נקייה שלא לשם, לשמה, אהבה שלא תלויה בדבר, זוגיות שבנויה על אהבה, האהבה בין דורית, בין הורים לילדים, ככה נפתח את הפרשה, תביב איש שמו ואביב תיראו, קדושים תהיו, אהבה לקהילה, זה החידוש וזה העומק בדבר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, התורה תפקידה לבנות חברה שמובנית על אדנים של צדק ואהבת זולת. וכחלק מזה אולי לתת דגש על בצדק תשפוט עמיתך, כמו שרש"י מביא גם, ודן את כל האדם לקו זכות. גם אתה שופט מישהו ואיך אתה מתייחס אליו, בצדק תעשה את זה, בעין טובה. לסיום אפשר אולי להעמיד את לברך את עצמנו, נוכח יום העצמאות ה-70 למדינת ישראל, שזה יום העצמאות העין, עין בעין נראו בשוב השם ציון, לראות את המדינה גם בעין טובה. לא כדי אהבתנו את האומה, כותב הרב קוק, לא תסמא את עינינו מלבקר את מומיה. ויש מומים ויש עוולות ויש משהו שצריך, הדברים צריך לפעול. זה צריך להיות מתוך העין הטובה. ואף על פי כן, כותב הרב, כולך יפה רעתי ומומן בך. אתם מסתכלים פתאום זום אאוט, מסתכלים בגדול קצת על מה שעברנו ועל חברה הישראלית ואת הכוחות של... והעין הטובה הזאת נותן את הכוחות, ואהבת. הוכח תוכח תמיתך, ולא תיסע לבחת, זה בא מתוך אהבה.
אז לסיום, רוצה לשתף אתכם גם קצת בישיבה, שאנחנו בצד החברתי מתקדמים מכוחכם, שהתחלתם פה, התחלנו עכשיו קורס תלם לשיעורים ד'-ה', תלמוד ידי מעשה, הכשרה ארוכה עם אנשי מקצוע, איך להפוך אנשים מגויסים, יודעים איך לפעול בתוך החברה עם כלים מקצועיים, עם שפה, עם מונחים, עם התנסויות. ברוך השם גם נכנסנו לתחום של בעלי מוגבלויות, אנחנו זכינו יחד עם עמותת אלווין במכרז, והמורים שנה הבאה לשלב כיתה כזאת, כיתה של בעלי צרכים מיוחדים. ועוד לפנינו דברים בתחום הזה של אהבת הלכה כמוך, גם אתכם נשמח לפגוש, יש לנו שתי שבתות בוגרים, הקיץ, שבת הורים. מכל הדברים האלה ביחד אנחנו רוצים לברך את כולנו בשנת העין, שנזכה להיות בבחינת בצדק תשפוט עמיתיך, מלאים באהבה ובשמחה, ששבת שלום, יום עצמאות, מוצא יום עצמאות שמח.